להתנהג בהתאם! כן, עונה מטורפת. מדהימה, מדהימה עונה. אתה מתרגש ליאור? מאוד מתרגש, מה זה? אני מת מהתרגשות, אני רק שנייה משתין מהתרגשות. מדריכים מעולים שכבר מתים להיכנס, אז יאללה, בואו נקבל אותם. יאללה, נקבל אותה! מדריך ראשון, מה הצבע האהוב עליך? כחול וצהוב. מדריך שני, מה הולך להיות בפעולה הראשונה? טירוף, כן, בלגנים, גילוי מדריכים, הכל. מדריך שלישי, מה המאכל האהוב עליך? אוכל של לחץ. מדריך רביעי, מה המוטו שלך לחיים? יום נכון, נשמה. מדריך חמישי, ושאלה אחרונה, מה השיר האהוב עליך? שירת